זה השד הראשון. זה השד הראשון. כרמל! זה השד השני. וזאת המערה. לא נראה לי פוחד. ירד לי פה במדרגות. המערה הזאת היא מעונם של הימים. על הראש שלי יפה, אבל עשתה לי מה זה רוח? ממש נעים. אני לא מפחדת ממכם. אני לא מפחד. וואו. איפה אתם? וואה. כרמל נסע. אימא'לה, נסע? תראה את המקום יפה. איפה כרמל? איפה הוא? איפה הוא? אני אחפש אותו. פרה, ומה עוד יש? טעינה. וצבוע. איפה סבבה? צבוע. לא אתה... מה? הגל? אמא שלך, לא יודעת. שומעים אותך בווידאו. לא, לא, לא! רמי. גם אני רוצה שלי. הנה גם כרמל. לא כזה צמוד. תחזור חזרה למקום ואבא יצלם אותך. אלון! כרמלי, אתה משגע אותו. אתה מועך אותו. תקרב את הראש שלך אליו. תסתכל עליי. מה זה הכובע הזה שיש לך על הראש? ירוק. ירוק. ולמה יש לך כובע על הראש? יש לי אבנים על הראש. שלא ייפלו אבנים על הראש. גדרות האלה. רגע, עוד לא.